את ה... איזה חתיכה הבת שלי? תרצו קינוחים? בטח, מה יש? מה יש פה מתוק חוץ ממך? אני לא מרגישה טוב. נטפל בך בבית. אל תדאגי. איך השמנת בזמן האחרון? פשוט מזניחה את עצמך. מי את לעשות את זה שתנהלי לי את העניינים? הוא ירוק אותי. באתי לקחת לך הביתה. יש מישהו אחד בעולם הזה שבאמת אוהב אותך?